פרשה של יעקב אבינו, תבט, חרש, איך כתוב שם, שטונוסופוס, במצור ובמצוק, לכן מפרשה סתומה, רצה לגלות להם את הקץ, כתוב בפסחים, ויקרא יעקב אל בניו ואמר, יאספו ואגיד עליכם, יקבצו, ושמעו בני יעקב, ושמעו אל ישראל אביכם, אמר רבי שמעון מלקיש, רצה לגלות להם את הקץ. מה קרה? הסתלקה ממנו השכינה. אמר שמה, אמר שמה, שמה יש משהו פסול בזרי. יעקב אבינו הבין שהקץ יבוא רק מתי שיש אחדות. מתי שיש, הגלות זה הפיזור. איך אנחנו מברכים? מקבץ את עמו, את נדחי עמו ישראל. הגלות זה פיזור, וקרא פזורנו מבין הגויים, ונפוצצנו כנס מירכתי הארץ. מצב של חיבור של כל השבטים ביחד, קיבוץ כזה מביא את הקץ. יעקב אבינו הבין, אם הוא מביא, אם יש קיבוץ, הוא מביא את הקץ. ואז הוא רואה, אתם יודעים, המהר"ל אומר, שאחד זה כל עם ישראל, זה יעקב אבינו, וחטא ודלת זה הבנים של רחל, דלת הבנים של לאה ודלת הבנים של רחל. אחד זה השלמות של עם ישראל. שיעקב הבינו שהוא שם אותם לפני המיטה באחד, אז הוא הבין שמה? שפה יבוא הקץ. שים את כולם ביחד, אשכנזים, ספרדים, ליטאים, חסידים, כולם ביחד. שים אותם ביחד, יבוא הקץ. ככה יעקב הבינו הבין. וזה האמת. אתם יודעים, אבל הוא חשב שאולי אנשים הם לא שלמים, אולי יש איזה פסול. וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. הצורף, מה הוא עושה? הוא מוציא את כל השיגים, את כל ה... ועושה דברים שלמים. יעקב אבינו הבין שאני בשביל לקבץ, אולי אני צריך לצרף, אולי אני צריך להוציא את כל הפסולת בשביל לגלות את הקץ. ואז אמרו לו, שמע ישראל, שמע אבינו ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כמו שאין בלבך אלא אחד, כך אין בלבנו אלא אחד. אני שאלתי, בטח מפה התחילה המילה שמע ישראל, מהשבטים. אבל לא נכון, כתוב שיעקב אבינו, שהוא בא וראה את יוסף, מה הוא עשה? אמר שמע ישראל. זאת אומרת שאצל יעקב אבינו זה היה שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. עול מלכות שמיים הזאת. אבל האחים גם אמרו לו את זה, תשמע, אין כמו שלבך אלא אחד, גם מניבנו אל אחד. אנחנו שלמים באמונה, אין אצלנו שום אפשרות שיש פה איזה פסולת. כולנו שלמים, כולנו מאוחדים איתך יעקב. אז למה אף על פי כן הסתלקה השכינה? כתוב, מדוע הסתלקה השכינה? וזה הגמרא לא אומרת למה, מה קרה? מה היה פה? חז"ל אמרו, אז אמר הזקן, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וזה שם מה שאנחנו אומרים אחרי שמע ישראל, נכון? אומרים את זה. מרן כותב את זה בהלכה בכמה מקומות, שזה כמו קריאת שמע ממש. זה ממש שמע ישראל, זה חלק משמע ישראל. הרמב"ם מביא ראשונים שזה לא בדיוק גדול, אבל הוא קצת כמו. ככה אומר הרמב"ם, צריך להבדיל ביניהם. אבל לפי מרן השולחן ערוך, לפי הראשונים האלה, ברוך שכבוד מחרותו לעולם ועד, זה חלק משמע ישראל. זה שבח שמצטרף לאיחוד הגדול שמע ישראל. אתם יודעים, כתוב, הגמרא אומרת, איך היא נעביד? אי אפשר להגיד את זה בקול רם, כי משה רבנו לא כתב את זה. ואי אפשר לא להגיד את זה, כי יעקב אבינו כתב את זה, יעקב אבא שלנו. עם ישראל קרוי על שמו של יעקב. ישראל ישורון, כן? אז אנחנו לא נכתוב את זה. לא נגיד את זה, אז מה אמרו חז"ל? תגיד את זה בחשאי. ככה כתוב בסימן סמך א', סעיף י"ג, שצריך ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, לומר בחשאי. עכשיו צריך להבין מה זה קשור, התפילה הזאת שיעקב אבינו תיקן, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, מה זה קשור לשמע ישראל? מה זה קשור לשמע ישראל? מה חיברו את זה ביחד? הרמב״ם כותב בספר המצוות, שבכל יום קוראים קריאת שמע, שזה ייחוד השם ואהבתו ותלמודו. ככה אומר, הרמב״ם אומר, עול מלכות שמיים, לקבל על עצמנו מלכות שמיים, להודות בייחוד שהשם הוא האלוקים ולהאמין בו. ויעקב אבינו
אמר את הברכה הזאת לפני שהוא נפטר. אתם יודעים שאחד לפני שהוא נפטר, שהוא אומר צוואה, זה יותר חזק, שומעים בקולו. גם משה רבנו לפני שהוא נפטר, הוא אמר להם, פן יש בכם איש או אישה או שבט ללכת אחרי אלוהים אחרים. משה רבנו גם הביא את, אם אתם לא הייתי חזק באמונה, חזק באיחוד. יעקב אבינו אמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שאנחנו נהיה מחוברים, מקשמה לאיחוד. אתם יודעים, מה זה קשור לשמע ישראל? כתוב בתרגום יונתן, הוא מביא תרגום ירושלמי, הוא מביא שהמילה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בתרגום זה יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. מה שאנחנו אומרים בקדיש, התרגום של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שאנחנו אומרים בשקט, אנחנו אומרים את זה כל יום, יהא שמי רבה. ברוך, מברך זה ברוך שם, כבוד מלכותו זה שמי רבה, לעולם ועד, לעולם ולעלמי עלמיה. השבח הזה עניינו תפילה. הרמב״ם כותב, מלך המשיח עתיד לקבץ את אומתנו, מעריך שמה, הוא בונה את בית המקדש, וכל מי שלא מאמין בו, מי שלא מאמין במשיח ולא מצפה לביאתו, אין לו חלק בתורת משה. אין לו חלק, אם הוא גם לא מצפה לו, מאמין, יכול, אחד יכול להגיד, אני מאמין שיבוא משיח, אבל הוא לא מצפה, יש לו, אתה יודע, אני יכול להסתדר בו לבד בינתיים, יש לי אפשרויות, מה קרה לכם, יש לי כסף, יש לי דירה, אני עובד במשרד ממשלתי, אני מבסוט, אני לא מחכה לו. אתם יודעים, שמע ישראל, מה פירוש שמע ישראל? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כמו שהוא עכשיו אלוקנו, הוא עתיד להיות על כל אומות העולם אחד. ביום ההוא יהיה השם אחד, הוא שמו אחד. אז ההפוך אל עמים, שפה ברורה, לקרוא בשם השם ולעובדו שכם אחד. לעתיד לבוא, כולם יקראו בשם השם. גם איך קראו לו שם, גנץ, גם ינון שם, כל החבר'ה יקראו בשם השם, בקיצור. ליברמן, טראמפ, כולם. כל אומות העולם. נהפוך אל עמים שפה ברורה. כולם יקראו, אז השמע ישראל, השם שהוא אלוקנו, לעתיד לבוא, יהיה השם אחד ושמו אחד. אנחנו מאמין שזה יקרה. אנחנו מאמינים ומאמינים שזה עומד לקרות. אבל ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה אני מצפה לזה. זה עכשיו לא קורה, אבל אני מצפה שזה יקרה. זה הציפייה לישועה. ברור, התפילה הזאת של יעקב אבינו. אנחנו מצפים לזה, מאמינים בו, מחכים לביאתו, לעולם ועד. זה העניין של ברוך שם. מי שלא מצפה לביאתו, אומר שיכול להסתדר. יכול להסתדר גם בלי שיתגלה ביום ההוא בינתיים. בינתיים אנחנו פה מסתדרים, אין לנו מה להפסיד, יש כאלה אומרים, אין לנו מה להפסיד. איזה אחד אמרה לי, אשתי, למה צריך לנשק את המזוזה? אומר לה, תביא לי טעם מהטוב, אני אנשק גם. אמרה לה, בואי תקריא ספר. אומרת לה, לא, אני יודעת, אם אני אקרא, אני צריכה להתחייב, לא רוצה להתחייב. אני טוב לי כך, אני מאמינה בבורא עולם כך. מאמין זה אחד שמצפה לביאתו. אם אתה לא מצפה לביאתו, אז איך זה יקרה? איך אתה מאמין? נפש החיים כותב, אילן, נפש החיים כותב, שיש, בשער השלישי כותב, ששמע ישראל, זה ייחוד העילה. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה ייחוד התתאה. לחיבור של שמע ישראל, אנחנו לא מבינים, זה גבוה. אתם יודעים, למעלה, הקדוש ברוך הוא אש. הוא אש, ואש, כל מי שמצטרף, כל מי שמתחבר למעלה, הוא מתחבר לאש. איך אמרו למשה, אם הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו עוד קצת ומתנו, אי אפשר לדבר, דבר אתה איתנו, הקדוש ברוך הוא זה אש, אנחנו לא יכולים לדבר עם בורא עולם. זה ייחוד העילה, זה שמע ישראל. אבל ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה ייחוד התתאה. לזה יש לנו כן חיבור. שאנחנו באים לבית כנסת ואומרים, אמן, יש, אמר, אבא, מברך, אז יש לנו חיבור לזה. זה ייחוד התתאה. אנחנו מצפים, אנחנו במראה שאנחנו מחכים לזה. אתם יודעים, אנחנו אומרים, לזה אני רוצה להגיע.
אני נושא את נפשי להיות קיים בקיום אמת, וזה אני רוצה. זה היה שמרבה. זה ברוך שכבוד מלכותו לעולם ועד שיעקב אבינו תיקן. אתם יודעים, אתמול הייתי בהר הזיתים, היום זה הפטירה של עמוס שפירא, המורי ורבי, והלכתי לקברו, הוא גר קבור בהר הזיתים לפני שנתיים, נפטר בדיוק ביום הזה. והשיעורים זה שזה שיעור שלו, זה לעילוי נשמתו גם. זה שיעורים שכתבנו שהיינו אצלו. כן. הלוויה שלו הייתה יום עצום. בכל מקרה, הוא קבור שם, הלכנו, ואז אתה עומד שם מול הר הזיתים, אתה רואה את הר הבית, אתה רואה את מקום המקדש, אתה רואה איפה שייחוד האלה נושק לייחוד התתאה, איפה שככל בשמיים ובארץ, איפה שיש חיבור של עליונים ותחתונים, ואתה עומד שם על הקברים ואתה מתפלל, ריבונו של עולם, איזה, אתה יודע איזה יופי לראות את זה בשמש, ככה, אתה רואה את ההר, אתה רואה את הגלות, אתה מתפלל לבורא עולם, בורא עולם אותך אני רוצה, בורא עולם, לך אני צריך להגיע בורא עולם, אני רוצה שתבוא אליי, תשפיע עליי, איזה תפילה, עשו את זה פעם, אחרי זה היה לי נס שחיפשתי קבר של ההורים של, הסבא וסבתא של אמא שלי, הם היו קבורים בהר הזיתים, סבתא שלי עוד חיה, אמא שלהם ואבא שלהם, אז הלכתי, חיפשתי, מצאתי בסוף את הקבר, דרך המוקד שם, מצאתי את הקבר, ואז קבורים ממש מעל, מתחת לרשש, ממש 10 מטר מהרשש. אז אני אומר, תראה מה זה, תראה מה זה בן אדם, מה בן אדם בעולם? כמו שכתוב על הרב גלזר אמר, יש שנות הסבה ויש שנות הרעב. העולם הזה, רבי אליהו מבלן אומר, שהעולם הזה זה שנות הסבה. יש לך פה הכל, יש לך פה אוכל, שתייה, מכוניות, מזגנים, יש לך הכל פה בעולם הזה, עולם הסבא, אבל בעולם הבא זה עולם ימות שנות הרעה, שם אין אפשרות ללמוד תורה, אין אפשרות ללמוד גמרא, אין אפשרות להיכנס ולהתאר, כמו שהגאון מבין להתחנן לבורא עולם אחרי שהוא נפטר, אני מוכן להיכנס לגיהנום, רק תן לי עוד משנה אחת ללמוד. אז זה אומר, לא ראיתי נבון חכם ונבון כמוך. נבון וחכם. נבון זה שאתה יודע להתבונן מה יהיה עוד מעט, וחכם שאתה עושה פה מצוות. זה אנחנו צריכים לדעת. ככה אנחנו מתחברים לבורא עולם. אמונה, אמונה, אמונה. כתוב שמכניסים אדם לדין. בין היתר, מה שואלים אותו? 4 דברים, 5 דברים, 6 דברים שואלים אותו. דבר ראשון, נסעת ונתת באמונה. למדת תורה, עסקת בפריה ורבייה. והשאלה הרביעית, ציפית לישועה. ציפית לישועה. למה יעקב אבינו תיקן את זה? הוא הבין שיש פה ציפייה לישועה. ציפית לישועה. אומר המהר"ל, מה מיוחד בציפייה לישועה? ששואלים את האדם. הכל זה חשוב, אבל מה העניין בציפייה לישועה? אומר המהר"ל, תדע לך שהעולם הבא נמדד כמה אתה מצפה לבורא עולם. זה ציפית, כמה שאתה יותר מצפה, ככה אתה תקבל יותר. השכר בעולם הבא תלוי בזה. להעניק לו כמה שהוא רוצה, כמה שהוא מצפה מעניקים לו. אי אפשר להעניק לו דבר שהוא לא הכין לקבל כלים אליו. אי אפשר לתת לו משהו, הוא לא קיבל כלים, לא הכין כלים, לא ציפה. איך דוד המלך אומר בתהילים? צמה לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ צייה, ועייף בלי מים. כן בקודש חזיתיך. אומר דוד המלך, כמה שאני צמא לך, כמה שאני רוצה אותך, כן אני אזכה לראות אותך. ככה אני אזכה. כמה שאני מצפה לבורא עולם, ככה אני אזכה לראות השכר שלו. לכן אתם רואים ששואלים את האדם, ציפית לישועה, שואלים אותו כמה הוא שייך שנשפיע עליך. אתם יודעים, אנחנו, יש לנו רצון, רצון של גן עדן. עשינו את זה פעם שיעור. ליהודי יש רצון של גן עדן. למה נולדנו, האדם הראשון הוא נולד בגן עדן. הקדוש ברוך הוא ברא אותו לגן עדן. למה הוא ברא אותו בגן עדן? שיהיה לו רצון של גן עדן. כמו בן המלך, שנולד אצל המלך בבית. מה הוא רוצה להיות? המלך. אז אם תוציא אותך מגן עדן, ויש לך רצון של גן עדן, עכשיו נשים אותך להיות עורך דין בתל אביב. אתה תרצה את זה? זה מלא אותך? זה יספק אותך? יש לך רצון של גן עדן.
יהודי יש לו רצון שגן עדן. לא יעזור לך שום כדורגל, כלום לא יעזור לך. אתה רוצה גן עדן. אם אתה לא תקבל גן עדן, אתה לא תהיה מרוצה. זה הרצון. זה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יעקב אבינו ביקש לגלות את הקץ, כי המצב היה כך. אתם יודעים, איך המצב היה באותו זמן? היה שבטים, כולם נקבצו, כולם אמרו לו שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. זה היה הכי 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 רעיון שיבוא המשיח. זה גילוי הקץ. אבל זה מצב שלם. זה מצב של שלמות. דע לך, בורא עולם, הוא יביא לך את הישועה, לא שאתה במצב של שלמות. שאתה שלם, אין קץ. בורא עולם יביא לך את הקץ, שאם אתה שלם, אתה לא מצפה לישועה. אם אתה שלם, אתה לא מחכה לישועה. בורא עולם רוצה שאתה תצפה לישועה. יעקב אבינו הבין את זה. יעקב אבינו הבין שציפית לישועה, ככה יבוא הקץ. בלי זה לא יבוא הקץ. לכן הוא תיקן. לכן הוא תיקן ברוך שכבוד מלכותו לעולם ועד. אתם יודעים, יעקב אבינו בהתחלה חשב שהקיבוץ של האחים לא מספיק. ואז שהם אמרו לו, שמע ישראל, אז הוא הבין שזה תלוי בציפויה. ככה תבוא גאולה. איך היא יציאת מצרים הייתה? ויצעק העם אל השם. רצינו, רצון אחר היה. רצינו לצאת ממצרים, להיות עם אחר. לא עם אחר בארצנו כמו שאנחנו עכשיו. מה רוצים היום? מה? איזה עם הם רוצים לבנות פה? איזה עם שוגעים? איזה עם זה? זה עם? זה יותר גרוע ממצרים זה. פעם אחת איזו אישה, אמא של הרב לשם, הרב שלי, אז הוא אומר, או אמא שלו, הסבתא שלו, אומר שהיא ברחה מהשואה, והיא לא הייתה דתייה משהו, אבל היא אומרת לו, שבאתי לארץ וראיתי שמחללים פה שבת, רציתי לחזור החזרה. זה עם אחר. מה עם אחר? מה אנחנו חכים? למה אנחנו מצפים? למה? שנצליח במלחמה עכשיו? עם הערבים? למה אנחנו מצפים? מה אנחנו מצפים? הכל על הפנים. יורד גשם, יש שיטפונות, ערוגים. יש מכוניות, יש תאונות דרכים. יש זה, יש מחלות. יש זה, יש זה. שפעת, חיסונים. נשים נכנסים למעלית, לא יוצאים. אנשים נכנסים למכונית, לא יוצאים. יש אנשים שוכחים אותם במכונית. יש לך אופנה חשמליות, כמה הרוגים יש. יש לך קורקינט, כמה הרוגים יש. יש לך זה. מה זה הצרות האלה? צרות על גבי צרות. אתם יודעים, כתוב בפיוט, יגדל אלוהים חי. הפיוט שלנו, יגדל אלוהים חי, וישתבח. אנחנו שרים אותו בשבת. מה כתוב שם בסוף? ישלח לקץ ימין, משיכנו, לפדות מחכה קץ ישועתו. מתי תבוא הגאולה? לפדות מחכה קץ. מי שמחכה לקץ, מי שמצפה לקץ, אז הוא יבוא. ודווקא בחושך. יעקב אבינו הבין שאם זה שלם, זה לא מגיע. צריך דווקא בחושך. דווקא בחושך שאתה מצפה. דווקא בחושך שאתה רוצה, אז תבוא לך הישועה. אז תבוא לך. הישועה, הגאולה באה בתור גאולה. הגאולה באה אחרי גלות. הגאולה באה בתור לצאת מהמצב הלא טוב. זה פדות הגאולה. וכמה שיותר גרוע המצב, הפדות היא יותר גדולה. כמה שיותר למטה, אני יותר גבוה. אני זוכר שהייתי לפני 18 שנה, הייתי בחור ישיבה. אז הייתי עובד אחרי הצהריים, בערבים קצת, בשמירה. יש הוצאות, יש הוצאות, הכנסות. למדנו בישיבה גיל מאוחר קצת. אז הייתי שומר פה בקר השבת, באיזה קופת חולים, והיה לי מקום טוב, הייתי יכול ללמוד שם אפילו. אבל הייתי רואה קצת הרחוב. אז לפני 18 שנה, מה היית רואה ברחוב? היית רואה פה אחת לא צנועה, שם אחת לא צנועה. היית רואה, מה היה בגאול? פלאפל מחור, זהו. לא היה כלום. מה היה שם? היום איזה גלות, אתה הולך לשם, מה הולך פה? אתה מרגיש כמה אתה נמצא בקינג ג'ורג'. שם ישמור ויציל. פה, ליד הבית, פה. כמה שיותר למטה, יש לנו ציפייה יותר למעלה. זה הסוד.
זה יעקב אבינו גילה. זה הוא גילה לבנים שלו. אז לא להתייאש. לא להתייאש. אתם יודעים, הקץ מגלה דווקא מהחסרון. יש ספר על אחד מגדולי ישראל לפני 200 שנה, הרב משה שפירא מביא אותו, שהוא שאל בפרשה שלנו שכתוב, בסוף פרשת וישב כתוב, כתוב שם, ויהי השם את יוסף ואיש מצליח. שם כתוב את שם השם פעם אחרונה. אחרי זה שתי פרשיות שלמות, מקץ וויגש, אין את שם השם, לא כתוב שם השם. וחצי מויחי, מתי כתוב את שם השם? בויחי, בברכה של דן. ויהי דן, איך כתוב שם? שפון על הדרך. אני פסוקים לא, אין לי גרסא דאנקותא. אולי זה פה? כן. שנייה, לפני זה. לפני הברכה האחרונה. אתם יודעים, יש רק פרשה אחת בתורה שמשה רבנו לא כתוב. מאז שהוא נולד. מכירים את זה. שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, מניחני נא מספרך. גם זה שוורד יפה. אומרים שהקדוש ברוך הוא, מתי הוא לא כתב את משה? פרשת תצווה. פרשת תצווה היא פרשה שלפני כי תישא. מתי משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, מניחני נא מספרך? בכי תישא, נכון? אז עכשיו, מתי הקדוש ברוך הוא צריך לא לכתוב אותו פרשה אחת? כי משה רבנו ביקש. פרשה אחרי כי תישא. לא. מתי שמו אותו? פרשה לפני כי תישא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עבר על כל התורה. למה הקדוש ברוך הוא אוהב את משה? אמר, לא יכול, אני אוהב אותך. זו פרשה הבאה. פרשה הבאה. עכשיו הגיעה פרשה לפני כי תישא, אמר, טוב, יאללה, פה אני חייב. אז הוא בתצווה הוא זה. אבל פרשה אחת, הקדוש ברוך הוא לא שם את השם של משה. ופה שתי פרשיות וחצי, הקדוש ברוך הוא לא כתוב פה בכלל. לא נמצא. וזה זמן של צרות, גלות, אחים יורדים, יוסף לא יודע מה קורה, ההוא לא יודע מה קורה, רואים חושך, וגלות, ואסתר. והקדוש ברוך הוא לא כתוב את השם שלו גם. לא כתוב. נסתרה דרכי מהשם. יוסף איננו, צרות רבות מתרגשות, לא רואים לאן הולכים, והדמן מחמיר. היום בא איזה אחד ליברמן או איזה אחד מהמפלגה שלו, מוציא סרטים נגד החרדים כמו בשואה, כמו היטלר, שהוציא סרטים על החרדים, אותו דבר. איזה חושך, אתה פה בארץ, באת לארץ, לראות אנשים כאלה, לשמוע אותם בכלל. הם באוויר עושים חיידקים. איזה גלות זה, מה זה? ועוד אנשים בוחרים בהם. היה לו איזה 7 מנדטים. מה זה? איזה גלות זה? בפעם הבאה שהשם מתגלה, זה מה שאמרתי לכם. יהי דן נחש, נחש על הדרך, שפיפון על האורח, הנושך יגבה סוס ויפול רכבו אחור. לישועתך, קיוויתי השם. הקדוש ברוך הוא, מתי מתגלה? לישועתך, קיוויתי השם. שאתה רוצה ישועה, אתה מתפלל לישועה, אתה רוצה ישועה, פה אני מתגלה. לישועתך, קיוויתי השם. פה הקדוש ברוך הוא מתגלה. אחרי 2.5 פרשיות. אין, גלות, אתה רוצה גאולה? צפה אליי, קווה אליי. קווה אל השם, חזק ויאבד צבאך וקווה אל השם. וחודש טבת, אתם יודעים, חודש טבת זה חודש כנגד שבט דן. ודן זה, זה השבט הכי ערוד מכל השבטים. יצא מדן שם הפסל של מיכה, הם היו בסוף. אבל גם הם יכול לצאת המשיח. שמשון, הוא היה צריך להיות המשיח, שמשון שמש. ישועתך קיוויתי השם. דן מתפלל, דן, שהוא למטה הוא מתפלל לישועה. כשאתה למטה אתה מתפלל, ואז הקדוש ברוך הוא משרת ששם עליך. על ידי התתאה, ייחוד התתאה, מתגלה ייחוד העילה. אומר, שאתה אומר, עדיין אנחנו דואגים. לא, הוא ביקש לי שאני אכין לו ספר, הרב, מצוין.
אומרת הגמרא, יעקב אבינו תיקן, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. והרמב״ם אומר, פוסק להלכה, שמי שלא מצפה לביאתו, הוא כופר, הוא לא מחובר. זה אחד מעיקרי האמונה שלנו. זה האמונה שלנו. זה על זה על נשען. ודווקא המסורת השיעור הזה, דווקא ביום הצור. דווקא שאנחנו צמים, דווקא. דע לך, שאתה למטה, תתפלל, אתה תהיה למעלה. לא לדאוג. קיבלנו על זה להגיד פעמיים ביום, את האיחוד ואת התפילה. את האיחוד שמה ישראל ואת התפילה, שאנחנו מצפים לישועה. אנחנו קודם בבית כנסת אומרים כמה פעמים, אמן, יש, אמן, רבה. אנחנו מחוברים לישועה כל הזמן. יהודי הוא כל הזמן מצפה לישועה, יהודי כל הזמן מחכה לביאת המשיח. גם מתמהמה חכה לו. יהודי זה ככה יהודי. אתה בערב שבת, מה אנחנו אומרים בקבלת שבת? אנחנו אומרים, קומי אורי, אומרים שם את כל הדברים, כבוד השם עלייך נגלה, כתוב שם ימין ושמאל תפרוצי, כתוב שם משיח, כתוב שם ירושלים, כתוב שם הכל. כשנכנס שבת, נכנס את הגאולה, אנחנו מבקשים תפילה, ברור עולם, תכניס לנו את הגאולה עכשיו. תכניס את הגאולה עכשיו, עכשיו זה הזמן. מתי הגלות? מתי החורבן בית המקדש? שבת, מתי? שיוצאים משבת. חז"ל אומרים, שבת, תשעה באב אף פעם לא יחול בשבת, לא צמים בשבת. גם תשעה באב הוא לא חל בשבת, כי שבת זה גאולה. וגם היא לא תחול בימי השבוע, כי ימי השבוע מכינים לשבת. זה הציפייה לישועה. כשאתה מכין, מה אתה עושה? אתה מכין את עצמך לקראת שבת. אתה מכין יום ראשון לקראת שבת, יום שני לכבוד שבת, יום שלישי מכין את השבת. אתה מצפה לשבת, שמגיע השבת זה הגאולה. לכן, אם מי שמכין את עצמו ומצפה, גם עכשיו הוא לא יכול להיות בתוך החורבן. גם כשאתה מצפה, אתה נמצא כבר בבניין, אתה כבר לא בחורבן, זהו. אחד מצפה לשידוך, שואתך כי ויתיישה, הוא זוכה. מצפה לישועה. איך בסוכות אנחנו מנענינים על הולב? לארבע רוחות. אנא השם הושיע נא לארבע רוחות. אנא השם מצליח נא לא לארבע רוחות. למה לישועה צריך הרבה סייעתא דשמיא? צריך לנענע לארבע רוחות העולם. אדם שנושע זה חתונה, זה זכה לחזור בתשובה. זה ישועה. אבל הצלחה, תצליח בעסק, תצליח פה, זה לא צריך לכוון על זה. על ישועה צריך להתאמץ. זה החודש הזה, שועתך קיוויתי השם. זה שבט דן. שבט דן, התפללו את זה. הם ידעו, אין לנו ברירה, אין לנו מה להפסיד. אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא. תראו לכם, היום הרבה אנשים חוזרים בתשובה. יודעים שהקדוש ברוך הוא נמצא, יודעים שהוא אמת. יודעים. יודעים שהוא משגיח. כמו סיפרתי לכם פעם על איזה אחד שהוא היה גרר, היה עובד בגרר. ואז בערב אחד היה גשם ככה חורף, וקראו לו לאיזו אישה אחת שם תקועה באוטו. והוא בא, היא אומרת לו, תשמע, יש פנצ'ר, תעשה טובה, תחליף לי גלגל. אמר לה, גברת, אני לא מתקן פנצ'רים. אני לא עכשיו יורד להתכופף ומתקן פנצ'רים, אין סיכוי. את רוצה, אני גור אותך לאן שאת רוצה. אמרה לו, לא, תעשה טובה וזה. תעשה חסד, אמר לה, את יודעת מה היה לחסד? התכופף, התרטב, החליף לגלגל. אחרי זה הוא בא לאוטו, אמר לה, יאללה, סי, כל טוב. אז היא מוציאה לו צ'ק, 2,500 שקל, כך. מתנה ממני. אומר לה, גברת, אני עשיתי חסד, אני לא לוקח כסף. חסד זה חסד. אמרה לו, טוב, לא רוצה, לא צריך, תודה רבה, להתראות, נסע. אז היא יצרה בתחנת דלק, ושם הזמינה קפה, בא לה מצרית, ואז הוא ראה מצרית ככה עם בטן ככה גדול, מצרית ככה עומדת ללדת, חודש שיעי. אז היא אומרת לה, מה את עושה פה? לכי ללדת. אומרת לה, תשמעי, מה לעשות? פרנסה, כסף, קשה. אז היא אומרת לה, טוב, הזמינה חשבון, ואז הביאה לטיפ את הצ'ק 2,500 שקל. האישה הייתה מבסוטית, הלכה לבית, נכנסה לבעלה, אמרה לו, בעלי, אל תשאל כמה, איזה אישה אחת הביאה לי צ'ק. אמר לה, כן, 2,500 שקל, נכון?
מה שמגיע לך, אני רוצה לחזור את החמש דקות, הרב. מה שמגיע לך, בלי ריבית. מה שמגיע לך, תקבל, לא יעזור לך כלום. זה סייעתא דשמיא. הוא הרגיש. היא אמרה לו, לא, הוא ראה 2500. הוא הרגיש. מה שמגיע לך תקבל, לא יעזור כלום. זה האמונה. זה האמונה. זה האמונה שלנו. אבל לצפות לישועה, זה אנחנו חייבים מעצמנו. אם אנחנו לא נעשה את זה מעצמנו, אז כל מה שיעקב אבינו תיקן, כל הברוך שכבוד מלכותו לעולם ועד לא שווה כלום. כל האמן ישבר רבה שאתה אומר בבית כנסת לא שווה כלום. כל התיקון הזה זה בשביל שאתה תיכנס לעניין של הציפייה. אז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יעזן נדבק בו שמו, שהחודש הזה, שהוא למטה, יהפוך לנו למעלה. כמה שירידה יותר גדולה, ככה הישועה שלנו גם תהיה יותר גדולה. לכן אנחנו בעזרת השם נפנה את מקומנו לרב השני, אחרינו, הרב אוהב ציון שליטה, השם ישמור אותו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.